מה קורה חברים וברוכים הבאים לעונה השלישית של חיי היוטיובר. אז אני נמצא במקום מספר 7 ברשימת היוטיוברים. בעצם נשארתי באותו מספר כמו שהיינו בסוף הפרק שעבר. עכשיו אני מזכיר לכם שירדנו ממקום רביעי, ואני ראיתי ברשימה שיש כמה מקומות מתחתיי שמתחילים טיפה לעלות, אז אני טיפה מפחד לרדת עוד יותר ברשימה, והיום אנחנו ננסה להמשיך לקבל הרבה צפיות ולהתקדם ברשימה ולא ללכת אחורה. מקווה שזה יצליח, אני לא יודע בדיוק איך זה ילך, ואני גם צריך בלי קשר ללכת לאיבנט, אז אם יציעו לנו ללכת לאיבנט או למוביז או כל מיני דברים כאלה, אז אני אעשה את זה. ובנוסף אני גם רוצה להגיע לשתי מיליון בפרק של היום, אני די בטוח שאנחנו נגיע לשתי מיליון, אבל אני רוצה גם לעבור ולהתקדם הלאה. אז בואו נתחיל עם קרלוס ונגיד לו שיעשה סרטון. עכשיו שהוא יעשה עוד הפעם על זה, כי בינתיים אני רואה שההתעניינות היא סבבה. אני חושב שאני אעשה על זה אולי עוד שתי סרטונים, ואז אני אגיד לו לעשות סט חדש, כי אני רואה שהלייקים פה מתחילים לרדת, אז אני לא כזה אוהב את זה. אבל בואו נעשה אוטפיט, נעשה פארק, ובינתיים שיתחיל לעבוד, שיעשה את זה. אני קודם כל יעשה publish message כאן בפיפר, טיפה נמקסם את זה עד הסוף. ואני אלך לעשות סט חדש לעצמי, שאני הולך לצלם סרטון על הסט הזה. כי מה שיש לי עכשיו הוא נראה לי כבר ירד לגמרי, זה ל-50 ומשהו אחוז, אז אני לא כזה רוצה להשתמש בזה כל כך, אז אני יכול לנסות את זה אולי? עכשיו תיאורטית אני רואה שאני יכול גם לשים מכנסיים כאן. לא יראו את זה כי זה יהיה מתחת, זה נראה קצת מוזר, אבל כמה שיותר דברים אני אוסיף נראה לי זה יותר טוב. עכשיו אם זה בצבע קרים, אז אני צריך שיהיה גם עוד משהו קרם, ו כאילו אני לא חייב שזה יהיה אותו דבר, כן, אבל אני לא יודע בדיוק מה אני רוצה לשים. אם זה היה לנו באמת? אם אני שם את זה, זה מעיף לי את זה, אז לא, אני חייב לשים כאילו רק את זה וזהו. ביחד עם זה, אנחנו נשים נעליים, אני מקווה שיש לי משהו טוב. אני יכול לשים את זה, בראון, שזה לא, אבל זה לא לקיץ, זה הקטע, זה לא לקיץ. אז אני אקח את זה למרות שאני לא כזה אוהב את לא, זה גם לא לקיץ. יש לנו את זה לקיץ, את זה לקיץ. את האמת אני בבעיה חברים, כי אני לא ממש יודע מה יכול להתאים לנו. אולי ניקח את זה, זה בצבע אדום. ספורטי ובייסיק. אם אני אעשה את זה, זה בכלל לא מתאים, מבחינת הצבע לפחות. זה נראה לי יורידו לי את הכוכבים, כי אתם רואים שיש שלושה כוכבים בצבע אדום, שזה אומר שזה כנראה לא כזה יתאים. זה נראה לי שכן יתאים. ויש לנו כאלה שהם בסימן שאלה. למרות שגם למטה יש לי כוכבים, אתם רואים שמתחת לצבע, למשל קרם ופינק, יש לנו עוד כוכבים. טוב, בואו ניצור את זה ככה, אני לא ממש יודע מה לצפות מהסט הזה. מצטער שהתעכבתי על זה יותר מדי, אבל ניסיתי פשוט לעשות משהו שיהיה טוב, ואני לא יודע אם הצלחתי בזה. או, מסתבר שאני כן הצלחתי. אוקיי. ועכשיו אני רק אלך טיפה להתכונן, שיהיה לי את המירב בנקודות כאן, יותר נכון בנורות, אם נקרא לזה ככה, כי אני חושב שזה לא כזה יספיק לי,
לצילום. אגב, עוד משהו שאני רוצה לעשות לפני, טוב שנזכרתי עכשיו לפני שהתחלתי לצלם. אני צריך להיכנס לקומפניז, ואני רואה שאני יכול להירשם עוד הפעם לחברת התקשורת הכי טובה שיש. ובוא נעשה את זה. כי מקודם הייתי בבן. ועכשיו אני פשוט אקבל יותר כסף מהדבר הזה. אני לא חושב שאני אקבל יותר רשומים והכל אם אני בחברת התקשורת, אבל מבחינת הכסף זה בטוח יהיה יותר. לא שאני כזה צריך. יש לי מלא כסף שאני את מרביתו לא משתמש, אבל עדיין. טוב שיהיה ככה. בואו נעשה new fashion video, נעשה על זה. נעשה outfit. ועוד הפעם הם רוצים פארק. טוב, ספורטי אני מבין למה. אבל... טוב, בוא נעשה אז פארק. אני לא רוצה לפשל ולשים משהו שהוא... לא כזה יתאים אולי, ואז... לא שזה יפגע בי, פשוט חבל לעשות את זה. אני אתחיל עם זה. אם משהו נשבר, אינסטה סטוריז. בוא נעשה אינסטה סטוריז. כאן נעשה את זה, קלף מתאים. כמו תמיד, הקלף הזה תמיד מתאים למה שרשום, זה תמיד הולך ביחד. אני חושב שאני אעשה את זה. הייתי יכול לעשות גם funny comment, אבל זה נראה לי אולי יותר יתאים. בוא נעשה את זה, אני יודע שזה לא מתאים, אבל אין לי משהו אחר. כאן יהיה לנו טוב לעשות funny comment. למרות שגם האמושן עליה יכול להתאים, אבל funny comment אני מעדיף, כי פה אנחנו צריכים 11 בפרפורמנס, ולא... כמו בפרק שעבר שהייתי צריך קצת פחות מזה אם אני לא טועה. You explained. טוב, בוא נעשה את זה. כאן אני אעשה one look. אם נתתי טיפס, אז אני אעשה סטייל טיפס. זה באמת מתאים, טוב שלא השתמשתי בקלף הזה לפני זה, למרות ש... לא יודעת כמה זה היה משנה אם כן הייתי משתמש בזה. כאן אני רואה שאין לי משהו אחר. אני אעשה את זה, אבל אני לא אשתמש בזה בעריכה. וגם כאן אין לי משהו טוב, אז אני אעשה עוד הפעם את זה, ואני לא אשתמש בזה בעריכה. וכאן נעשה את זה, אני בטוח שזה יהיה ממש טוב. עכשיו קרלוס סיים, אני אפרסם את זה עוד מעט, אבל קודם אני רוצה פשוט לסיים עם הסרטון שלי. ובואו נראה איך אנחנו נערוך את זה עכשיו. נגיד אם אני אעשה את זה ואני אשלב את זה ביחד עם... בעצם זה עם הזכויות יוצרים, לא. זה אני לא רוצה בכלל. כאן אני צריך משהו למטה שיתחבר לי למטה. אין לי שום דבר. תאמת, אני רואה שזה סרטון יחסית בעייתי. אני אנסה רגע להעיף את זה.
36, זה 34. הרגע, אני יכול לשים את זה, נכון, הנה, איך לא ראיתי את הקלף הזה? תסתכלו, הכל מתחבר טוב. הכל בצבע ירוק, 41 מתוך 60. עכשיו כאן סגרתי הכל, נעשה את זה. נעשה את זה. ואמרתם לי בתגובות שאם אני מוסיף עוד אפקטים, אז זה אמור לשפר לי את הסרטון יותר. ויש לי 12 פוינטס להשתמש. בואו ננסה רגע. למשל שמתי את זה. Add 3D text. לא, זה נתן לי, אבל לא. אני רוצה משהו שייתן לי הרבה פוינטס. נגיד נעשה את זה. אני שם אותי 49 מתוך 60, זה לא השתנה, אבל בוא נראה, זה פשוט ייקח יותר זמן לעשות רנדרינג, ו אני את האמת רואה שהסקור ממש טוב. וידאו אדיטינג במקס לבל. אז תיאורטית מה שאמרתם לי חברים, זה יצא נכון. אם אני שם יותר אפקטים, כנראה זה מקפיץ לי יותר את הסקור. אבל מה שיהיה לנו בעיה היחידה זה פשוט הרנדרינג יהיה קצת יותר איטי, למרות שאני רואה שהוא לא כזה איטי. וגם העלה אולי תהיה איטית, אני גם לא רואה שזה כל כך איטי. אולי זה יותר משתנה כשיש לנו כאילו מחשב יותר גרוע, אז אולי זה משפיע, אבל כרגע אני חושב שאני יכול לעשות את זה וזה לא כזה יפגע בשום דבר. בואו נעשה רגע show video results. סקור שלו סביר. בואו נביא רגע את הזמן מהר. אנחנו במודריישן בונוס, זה מעולה. זה אמור לעשות ככה ש... הנה, אתם רואים למשל, הרנדרינג של קרלוס הוא יותר איטי. בגלל שפשוט המחשב שלו לא כמו שלי. אבל זה לא קשור נראה לי לאפקטים וכל הדברים האלה. זה כאילו, שוב, זה כן יכול להיות קשור לזה, אבל עם מחשב כזה כמו שלי, אני חושב שבשלב הזה זה כבר לא כזה קשור. בואו נעשה גם פרומושן. ותראו כמה כסף אנחנו מקבלים, בגלל שאנחנו בחברת התקשורת, שנותנת לי $5 יותר פר... פר 1,000 צפיות, אם אני לא טועה. מבחינת הרשומים, אבל אני לא יודעת כמה זה משנה. בינתיים הסרטון שלי עושה ים של, של כסף וים של רשומים. רק הסרטון שלי אמור להכניס אותי, נראה לי... כמעט בטוח שיכניס אותי ל2 מיליון כבר. שלא, אני לא יודע בדיוק מה הולך עם זה. אבל מה שכן, אני גם צריך לעשות משימות שקשורות לחברת התקשורת, שלא יעיף אותי עוד הפעם. אומייגאד, קיבלתי 1,700,000 צפיות, 72,000 רשומים, $8,000, וואו. וואו, חברים, וואו, וואו, וואו. בוא נלך לכאן. זה מסיבה של רוקבל. זה בדיוק מתחיל עוד יום. אני בינתיים מתכונן. כן, הסרטון שלו לא כזה מכניס לי כמו שלי. אני רק מקווה שאני אצליח לקבל את כל הצפיות לפני שיתחיל הפארטי, כי אני מפחד לאבד את ה-80 רשומים שאני מרוויח, או יותר אפילו, סתכלו, זה עדיין ממשיך. הנה, שלא יסתיים. שלי עדיין, אומייגאד, שלי ממשיך לקבל... אומייגאד, 2 מיליון צפיות! וחברים, בדיוק הפארטי מתחיל, וממש על הקסקס. אני רוצה רגע לראות שזה נכנס, לפני שאני עושה משהו אחר. אני לא רוצה לאבד את זה. Oh my goodness. הנה, עכשיו אפשר ללכת לפארטי. אז אנחנו חברים עומדים על 2,038,000. ממש מעניין איפה אני ברשימה. אבל אני לא רוצה לבדוק את זה כרגע, בואו נעשה רגע רד.
הם רוצים ספורטי גם. אם אני עושה רד, סגרתי הכל. מכנסיים, בוא נעשה משהו ספורטי אז. הנה, ספורטי. כאן יש לנו משהו ספורטי. יש לנו את זה ספורטי. וכובע ספורטי, הנה, 3 מתוך 3 בהכל. יופי, מעולה. אני גם רואה שבדיוק הפס של האיבנטים ממש נמוך, אז זה ממש טוב בשבילי, ככה אני מרוויח שני דברים. בוא נדבר איתו רגע. לעשות סרטון בשבילו, למה לא? למה לא? מה זה? 616 אלף... אקספיריאנס. זה ממש טוב. ואני יכול גם לעשות ריקורד אינטרוויו. בואו נעשה את זה חברים, הרבה זמן לא עשיתי את זה. ואני שמח שאני יכול לעשות את זה, ככה אני ארוויח גם מזה עוד משהו. אנחנו נתחיל עם זה. נעשה את זה. לא. בוא נעשה את זה נראה לי. אין לי משהו אחר. advice או... לא, בוא נעשה את זה. אני טיפה צריך למלות כאן. לא שאני צריך כל כך הרבה למלות כאן, אבל עדיין. one look. או, זה דווקא עכשיו הולך להתאים ממש טוב למה שרשום פה. פעם ראשונה שאני מוצא משהו שמתאים לקלף הזה, מבחינת הטקסט כאילו. בוא נעשה אמושינל. מה זה, הזיזו לנו את המצלמה שם או משהו כזה? בוא נעשה את זה. נעשה אינסטה סטוריז. advice, כי כל השאר זה פשוט הכל על זכויות יוצרים כאן. כמעט סגרנו הכל. לא, כאילו, נשאר לי הרבה לסגור, אבל עדיין זה כאילו... עכשיו אני, למשל, אם אני אעשה את זה, אני אסגור את זה. נשאר לי לסגור את שתי אלה, ופה אני צריך רק נקודה אחת, קצת, פה קצת יותר. יש לי משהו אחר. בוא נעשה את זה, אבל לא נשתמש בזה בעריכה. עכשיו, כאן יש לנו wave goodbye. עכשיו, זה לא טוב, אני אעשה את זה נראה לי. אני אעשה את זה כי זה ייתן לי כאן points. ובעצם כאן נשאר לי לסגור את המצלמה, שנראה איך אני אעשה את זה אחר כך. ותאורטית אני יכול גם לדבר איתו, אבל אני לא אספיק לעשות גם את הסרטון הזה, גם את ה... את ה... מה שיש לי כאן, אז אני פשוט אעשה go back to home, אני אשאיר את זה ככה. עכשיו, בואו נמשיך רגע עם זה. נעשה רגע עריכה לזה. Start editing, next. אני לא יכול לפתוח את החבילה בינתיים, נראה לי כי אני באמצע משהו. זה נשים ככה, זה נשים ככה. זה נשים ככה. זה נעביר לכאן. מכאן נעביר לכאן. מעולה, משום מה, כאן דווקא כן הכל סגרתי. למרות שזה מקודם אמר לי שלא סגרתי. אני צריך שתי פוינטס רק כאן, אז נעשה מירור, נעשה fade to black, נעשה את זה. ויש לי עוד רנדרינג פוינטס, ואני יכול להשתמש למשל ב...
נגיד את זה. ואת זה למשל. בואו נראה מה קורה עם זה. הוא סקור גם טוב. Very nice, בואו נעשה רנדרינג לזה. אתם רואים, הרנדרינג הוא ממש כאילו... ממש מהיר, אז לא חושב שזה כזה בעיה לעשות את כל האפקטים האלה. אני פשוט לא ידעתי שאם אני מוסיף אקסטרה נקודות יותר ממה שאני צריך, אז שזה יתרום לי. חשבתי שזה לא משנה אם אני נגיד סתם, יש לי נגיד סתם באודיו 10 מתוך 10, ואני מוסיף עוד כמה נקודות, אז חשבתי שהכמה נקודות האלה זה לא משנה כלום, אבל מסתבר שאולי זה כן. עכשיו, בוא נגיד לו שיעשה make a video, שיעשה על זה, אני רואה שאני פשוט לא מספיק לעשות את שלי, אני לא יודע אם הוא יספיק לעשות את שלו. יש לנו רק יומיים בשביל זה. אני פשוט רואה שאני אישית לא מספיק. יש לנו עוד יומיים, אז אולי הוא יכול לעשות את זה קצת יותר מהר, אולי הוא פשוט יערוך את הסרטון מהר יותר, אני לא יודע. עכשיו בוא נראה רגע כאן בקומפניז. אני צריך לעשות 4 assignments. עכשיו אם אני נמצא כאן ב-assignments, הנה יש לנו עכשיו כאן assignments, כי מקודם לא היה לי. הקטע שזה עוד הפעם הולך לפגוע לי ב... בכל הדברים כאן, ואנחנו גם ככה ב-moderation פנלטי. אני אנסה רגע להעלות את כל הדברים האלה כאן לפני שאני עושה את הסיימנט הזה. כי הצופים שלי ממש לא יאהבו את זה, אבל אני פשוט חייב לעשות את זה, כי אחרת עוד הפעם יעיפו אותי מהחברת התקשורת, אז... רגע, אני צריך גם לאכול קצת. זה קיבל 1,200,000 צפיות, שזה מעולה. הרבה כסף אני מקבל, אבל רשומים לא כזה. טוב, בואו נעשה את זה, זה מה ששלחו לי. נעשה את זה. ונעשה ג'ים. נעשה מונו דירקשנל. ו... סטארט ריקונדינג ונקסט. עכשיו את הסרטון הזה אנחנו כבר נעשה בפרק הבא, אני אעצור את זה ככה, ובפרק הבא אנחנו ישר נתחיל עם עם הצילום של של הסרטון הזה, עד אז הכסף הזה כבר ייכנס. אבל מה שכן, בינתיים אני אכנס רגע לרשימה כאן ונראה איפה אנחנו נמצאים. אז אני עליתי למקום 6 מרמה 7, ועדיין רמה 7, אמנם זה מראה לי על זה שהוא כאילו יורד, הדנזל הזה, אבל עדיין המקום שלי כאן לא מובטח, למרות שבין המקום שלי למקום 5 ו-4 זה מאוד קרוב. מקווה שאני אצליח לחזור לפחות למקום נגיד רביעי בפרק הבא או משהו כזה, נראה איך הדברים יזרמו. אבל בכל מקרה חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן ליום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.